אז מה הקטע של שטחנים באפליקציה? בעצם אחרי שהכנסנו מועמדים לאפליקציה, אנחנו יכולים עכשיו או להישאר רק עם הרשימה, או להתחיל לחפש להם התאמות בתוך האפליקציה מול שטחנים אחרים. אז אני אכנס ללשונית שטחנים למטה. אני אחפש שטחן שנראה לי מתאים. פה למעלה אני יכולה לראות מצד שמאל את כמות האנשים שיש להם ברשימה, כמות הגברים שיש להם ברשימה, ובאמצע את התיאור הכללי של הרשימה שלהם. ברגע שאני אכנס לשטחן, אני יכולה לשלוח לו הזמנה או הוספה לצוות. המערכת תשלח לו הודעת וואטסאפ, הוא יצטרך להיכנס לאפליקציה כדי לאשר אתכם. ברגע שהוא אישר אתכם, אתם תוכלו לראות את המועמדים שלו, הוא יראה את המועמדים שלכם ותוכלו לחפש התאמות. אפשר בכל רגע נתון לבטל את השיתוף ולהחזיר את הרשימה שלכם להיות סגורה, אם לא מצאתם התאמות בין הרשימות. חשוב להכיר גם כאן את הכפתור הזה. מה אני רוצה לראות בדף השטחנים? האם אני רוצה לראות את כלל השטחנים? רק את מי שבצוות שלי? מי שאני צריכה לאשר כי הוא שלח לי הזמנה להצטרף לצוות שלו? או הפוך. יאללה, קדימה, תתחילו לשדך שטחנות המונים. זה עבד אצל אברהם אבינו, זה עובד גם היום. בהצלחה רבה.